חזרנו. עכשיו אנחנו אומרים שלום לדוקטור רון עזריה, מומחה לכירורגיה פלסטית, ואנחנו היום מדברים על בחירת מנתח פלסטי בעקבות ידיעה שהתפרסמה בסוף שבוע הזה. בידיעה הזאת נאמר שיושב ראש איגוד הפלסטיקאים מתריע מפני מנתח שאינו רופא. נשמע נורא, נכון? נשמע מאוד זה נורא. זה אח שבעצם... שבעצם עוזר בניתוחים ו... עוזר, אתה היית עכשיו דיפלומט. עוזר זה בסדר, לאח מותר לעזור, לא? זה התפקיד של האח או אחות בחדר ניתוח, לעזור, לעזור לנו לסיים את הניתוח טוב, נכון וכמה שיותר מהר. אבל לפי הידיעה, משאיר אותו הרופא, אני באה בחורה או בחור לבחור מנתח פלסטי, ובעצם לא יודעת שהיא מנותחת על ידי אח שאין לו בכלל שום רשות לנתח. נכון, וזאת הבעיה, ואני מקווה שקצת תבדקו יותר לעומק את הנושא הזה. צריך להבין שהמקצוע שלנו הוא מקצוע די בעייתי מפני שהפלסטיקה בכלל מתחלקת לשני חלקים, החלק של האומנות והחלק של האומנות. האומנות זה מה שנעשה בתוך חדר ניתוח, היכולת הכירורגית, הניתוח עצמו, איך להעביר את הרקמות, איך לסגור אותם, וזה באמת דבר שניתן להסתייע עם אנשים אחרים, אנשים שאמורים לעזור לך. אצלי למשל, אני נעזר ברופא שהוא מומחה לפלסטיקה, אנחנו שניים, אנחנו צוות של ארבע ידיים, עובדים ביחד בצורה סינרגית, וזה יופי, הוא גם עוזר בזמן שאני איננו במרפאה, אם יש איזושהי בעיה, הוא נמצא שם לתת פתרון. הבעיה היא כאשר אתה לא משיג צוות שכזה, ואתה רוצה להיכנס לחדר ניתוח, ואת החלק הטכני לסיים אותו כמה שיותר מהר, וכמה שיותר טוב במקרים מסוימים. ואז אתה צריך לחפש מישהו שיעזור לך. נכון שלפעמים זה קצת חורג מתחום הסמכויות, ויש כאלה שעוזרים קצת יותר ועוזרים קצת פחות, אבל זה דבר שיצטרך להיבדק. אני מאמין שיבדקו את זה בעקבות אותה כתבה בצורה קצת יותר עמוקה. והדבר הכי חשוב, כשאנחנו הולכים היום לפלסטיקאי, איך אנחנו יודעים את מי לבחור? וזאת הבעיה הכי גדולה היום. נכון. זאת בעצם שאלת המיליון דולר. נכון. איך אתה יודע שאתה מגיע לפלסטיקאי ואתה בעצם נמצא במקום הנכון? אז התשובה שלי לעניין היא לא מדעית, היא רק לסמוך על האינטואיציה. אתה יושב מול בן אדם. אבל אתה מסכים איתי... או, אתה לא חייב להסכים איתי. תראה, מראש התחלתי עם זה שברור שאתה מסכים איתי. בוודאי. לא, שיכול להיות שיש מישהו שהמומחיות היותר טובה שלו היא ניתוחי הגדלת חזה, אבל הוא פחות טוב, למשל, אני יודע מה, בניתוחי אף. נכון. הרי לא כל פלסטיקאי הוא צריך להיות טוב בכל הדברים. לא כולם כמוני, אתה יודע. הכל טוב. וזה בדיוק העניין של האינטואיציה והאינטגריטי, היושר המקצועי. זאת אומרת, אתה מגיע לאותו מנתח, אם הוא יבוא ויגיד לך, תשמע, אני לא לגמרי בטוח שאני יודע לעשות את הניתוח הזה, יש מישהו שאני יכול להמליץ עליו, אתה היית במקום הנכון. אבל יש כזה דבר? יש מישהו שישלח אותך שלא יוצא את הכסף שלך? תשמע, קשה. אני לא אומר שזה קל, אני לא אומר שזה ברור ובכל מקום זה נעשה, ולצערי אין קוד, אין שום תג, אתה יודע, מקצועי לרופאים, ולא יהיה כנראה. זאת אומרת, אתה לא תוכל לדעת, הלכתי לרופא הנכון במקום הנכון, אלא אם כן תעשה איזושהי בדיקה, אבל גם הבדיקה היא... אבל אני סומך עליך. אז לכן אני אשאל אותך, כי אני יודע שתענה לי בכנות, מה צריך להדליק לנו נורה אדומה? אין לנו הרבה זמן לדבר על זה, אבל מה בטוח צריך להדליק נורה אדומה? אוקיי, ראשית, וכולם יודעים את זה. רופאים שמנתחים, כירורגים פלסטיים, עברו התמחות מסודרת בארץ. זה לא בושה לבקש, נכון? זה חובה לבקש. אני רוצה לראות רישיון. חובה לבקש. הרישיונות צריכים להיות תלויים בחדר הרופא. החובה שלך זה להיפגש עם הרופא עצמו, עם המנתח עצמו, ולא להתבייש לשאול. אותי שואלים, רואים אותי בתור בחור צעיר, אומרים לי, רגע, אתה מנתח אותי? אני אומר, כן, אני מנתח, אתה מתחייב שאתה... כמה ניסיון יש לך, האם אתה מבין? אתה גם צריך לראות את הגישה של אותו רופא. האם הוא מדבר איתך בגובה העיניים? האם אתה יכול לסמוך עליו? וזה העיקר, זה האישו פה. נכון. האם אני סומך על אותו רופא? כי כשהכל הולך כמו שצריך, זה יופי. אבל מה קורה כשהדברים לא ממש מסתדרים? נכון, מסתבכים. ולמי אתה פונה? איך אתה פונה? האם יש לך את הטלפון אפילו של אותו רופא ישירות אליו, ותוכל להרגיש נוח להתקשר אליו באמצע הלילה, באמצע החג, ולהגיד לו, כואב לי. דוקטור רון עזריה, יש לי עוד המון שאלות, אבל אני לא אתקשר אליך באמצע הלילה, אז אני אזמין אותך עוד פעם. על הכיפאק. תודה רבה, דוקטור רון עזריה, שהוא מומחה לכירורגיה פלסטית. איתך אנחנו מדברים היום על מתיחות בטן. לא ספק עניין שעוזר, יכול לעזור לי לראות טוב. אז בואו תסביר, מתיחת בטן. אוקיי, מתיחת בטן, למה? למה? למה לעשות את זה? לקוביות. לקוביות.
אוקיי, ההבדל העיקרי בין מתיחת בטן לשאיבת שומן, והרבה אנשים קצת מתבלבלים איפה מותחים ואיפה שואבים. שאיבת שומן נועדת בעצם לרקמת השומן. זה העיצוב הסופי של גוף שאתה יודע, קשה קצת לכתב אותו. אבל הוא לא פותר את העודפים של האור. והעודפים של האור... בעיקר נשים אחרי לידה, נכון? בעיקר נשים אחרי לידה, ועוד דבר שלא צריך להתעלם ממנו, זה נשים גם צעירות לפני לידה שירדו הרבה במשקל. הנה, בימים האחרונים ראיתי כמה נשים, בחורות צעירות, האחרונה שראיתי אותה בת 22, שירדה 30 קילו במשקל, והאור פשוט תלוי עליה. עכשיו, נכון שעם הלידות זה דברים שיכולים לחזור על עצמם, אבל השאלה אם איכות החיים שהבחורה הצעירה צריכה להשתנות עד כדי כך. זאת אומרת, ירדנו במשקל... ממש נשאר כפל לאור גדול? ממש נשאר אור שאנחנו יכולים לתפוס אותו למשוך אותו, עם סימני מתיחה, בלי סימני מתיחה. עכשיו, נכון שיש כמה דברים שהם קצת נבדלים בין ניתוח של אישה שכבר סיימה את הלידה, שאצלה למשל אנחנו מכתבים גם את השריר, ממש עושים כמו מכוך מבפנים, של השרירים, של דופן הבטן. מה זאת אומרת, כמו מכוך אתם מכניסים איזשהו משהו אלסטי בפנים? לא, מה שאנחנו עושים, אנחנו פשוט מקבצים את השרירים של הבטן, הרי בלידה, בהיריון, השרירים מתרחבים. נכון. הם נפתחים. נשים למשל אחרי הריון, אחרי לידות, אתה רואה שהמותניים שלהם נמחקו, הן הפכות להיות יותר רחבות במותן. אז כדי לצמצם את זה, אנחנו פשוט סוגרים את השרירים חזרה לקו האמצע. שזה דבר שאני לא אעשה את זה לאישה שעוד טרם ילדה, כיוון שזה ייפתח שוב. אבל אישה שכבר סיימה את הריונות, סיימה את הלידות, אז זה אחד הדברים המאוד מאוד חשובים. עוד דבר שהוא מאוד חשוב, זה מה שקורה בין הרגליים. אוקיי? האזור הזה של המפסעה, של הירך הפנימית, זה גם דבר שצריך לקבל איזשהו פתרון. זאת אומרת, מתיחת בטן לא רק באה מלמעלה למטה, אלא גם מלמטה למעלה. מה זה, מתיחה או שאיבה? זה, אוקיי. כשאנחנו עושים מתיחה, אנחנו בעצם משלבים תמיד שאיבה. שאיבה זה הכלי שנותן לי את הנקודה. האוקיי הזה אמר, לא שאלת שאלה מפגרת. לא, לא, שאלה מצוינת. כיוון ששוב, לא, כי נבהלתי, אמרתי, בשומן הזה שיש למטה, מה הוא עושה? הוא מותח ושואב, על הדרך שואבים, תמיד, זה כלי שאני חייב אותו. אני נורא אוהב את האחד פלוס אחד הזה. אתה נכנס לזה. אתה בא למשהו אחד ויוצא אחר. כן? וזה בדיוק הרעיון, במתיחות בטן, אוקיי, אחד הדברים שנורא מרתיעים אנשים זה, מה יהיה עם הצלקת? זאת אומרת, אני יוצאת עם צלקת על הבטן. אז קודם כל, הצלקת הזאת היא צלקת מאוד מאוד נמוכה. זאת אומרת, היום שהמודה היום זה מכנסיים נורא נמוכים, אני דואג מראש שהחתך יהיה אפילו פחות נמוך מחתכים של ניתוח קיסרי, שהם גם ככה... אז זה ממש נמוך. זה ממש ממש נמוך. זאת אומרת, ואם את לא לגמרי, אני לא רוצה, אני לא יודע באיזה שעה ומי בבית, אז בעצם אפשר לחסות את ה... זה גם עם תחתון הכי פשוט. יש לי שאלה, ואני אשאל אותה בדרך הכי אינטימית ועדינה. כשאתה מתכוון במפסעה הרמה, גם באזור ה... גם באזור האינטימי, שזה אחד הדברים שהיום תופס יותר תאוצה, זה כל הנושא של גניקופלסטיקה. אני מתאר לעצמי שעוד נדבר על זה, אבל גם האזור הזה סובל הרי מהתרופפות. נכון. עכשיו, מתיחה של האזור, הרמה של כל רצפת ה... או לא בדיוק רצפת האגן, אלא איברי המין התחתונים, הן משנות לגמרי. משנות לגמרי. גם את חיי המין? גם חיי המין משתנים. זה אולי הצ'ופר לבני זוג, שאני תמיד אומר, או, עכשיו אתה הולך גם לאישה עצמה? כן. כן, גם לאישה עצמה. המין הסתם לכולם זה הרבה יותר טוב. זה גם נותן הרבה יותר ביטחון, ללכת עם בגדים ולא להסתיר. אתה יודע, כולם הולכים עם המכנס כזה, מגביהים אותו כדי להסתיר את הכנס. עד הנשמה, עד הלב. עד כמה שאפשר. ואגב, זה גם נכון גם לגבי גברים. גם גברים, אתה יודע, יש כאלה שעדיין מסתירים את הקרש שהם לא מצליחים להוריד. אבל ההחלמה היא לא נעימה, נכון? השבוע הראשון הוא קשה. השבוע הראשון הוא יחסית לא נעים מבחינת עקבות של השריר. שוב, השרירים כואבים כיוון שאנחנו לא מרחמים. אנחנו מאוד קשים בדברים האלה. אנחנו נותנים את כל מה שאנחנו יכולים, ובגלל זה אנשים סובלים מכאב לפחות שבוע. זה באמת משתחרר. כעבור כמה ימים זה כבר מרגיש הרבה יותר קל. אגב, היום אנחנו עושים את הניתוחים האלה בצורה כזאת, שתוך שעה וחצי עד שעתיים אנחנו מסיימים ניתוח. באמת? כשאני למדתי זה היה 4 שעות ניתוח, הכנה, וואו. הרבה לחץ. היום אנחנו ככה מנגנים, טק טק טק, ועושים את זה. שזה נורא יפה. אגב, אנחנו גם מתאימים את הטבור, זה עוד דבר שצריך להגיד. באמת? גם הטבור, הצורה שלו, הסופית, היא תהיה לפי מבנה הגוף. קרן.
זה לא רק אחד פלוס אחד. זה אחד פלוס אחד פלוס אחד פלוס אחד. קומפלט. אני אגיד לך את האמת, אתה כל כך משכנע אותי, שאני צריך איזו חופשה בשביל לעשות את כל האוברול הזה. את כל המייקאפ. תודה רבה לך. בבקשה רבה.